התגלית שיממה את החוקרים באוסטרליה, הרדאר שמוצא ערים מתחת לפני האדמה, הפתרון לאוזן כרובית, ואיך ביבי קשור לחיסון מבטיח לקורונה. חדשות טובות, מתחילים. שימו לב לתמונות המדהימות האלו שמגיעות אלינו הישר מאוסטרליה. שם מדענים קובעים במחקר חדש שאוכלוסיית צבי הים הירוקים הגדולה בעולם גדולה פי שניים ממה שחשבו עד כה. וזאת לאחר שמלטים אפשרו צפייה טובה יותר על מושבות הצבים. המחקר הוא כמובן חדשות טובות עבור המדענים שמודאגים מירידה במספרם של צבי הים הירוקים. ובכלל, מדובר בהנחת רווחה לטבע ששומר על האיזון שלו, כיוון שבמדינות רבות מדובר בזן שנמצא בסכנת הכחדה. יפה, צבים, פי שניים, אחלה. ומאוסטרליה לאיטליה, שם רדאר חודר קרקע הצליח לחשוף עיר רומית עתיקה. הרדאר המיוחד מגלה לנו פרטים על המבנים של העיר שנמצאים עמוק מתחת לפני האדמה, וכל זה בלי לחפור סנטימטר אחד פנימה. בתמונות אפשר לראות את רחובות העיר, אפילו לזהות את המקדש הרומי ואת האנדרטה הייחודית. העיר ושמה פלרי נובי נמצאת כ-50 קילומטרים צפונית לרומא, ונוסדה בשנת 241 לפני הספירה. עד לראשית ימי הביניים היא עוד הייתה מיושבת, אבל זו הפעם הראשונה בה ממפים עיר עתיקה שלמה באמצעות הטכנולוגיה, חודרת הקרקע הזאת, ומה אני אגיד לכם? סופר מגניב. טוב, שימו לב לדבר המוזר הבא. אוזן כרובית היא פציעת אוזן נפוצה בקרב ספורטאים שגורמת לעיוות האוזן, היא הופכת אותה להיות דומה בצורתה לסוג של פרח כרובית, כמו זה שאתם מכירים מהירקן. אך הלשון הטובות הן שכעת עובדים על פעולה חדשנית שיכולה להיות פתרון לאלו הסובלים מהעיוות. חוקרים סינים פיתחו מדפסת תלת מימד חדשה המסוגלת לייצר רקמות ללא ניתוח, והשתמשו בטכניקה על עכברים כדי להדפיס להם אוזניים חדשות. במקום דיו, למדפסת מכניסים תערובת של תאי סחוס וכימיקלים, והרקמה החדשה בונה את עצמה על האוזן. אותו דיו ביולוגי, כך כינו אותו, נשלט באמצעות קרני אור דיגיטליות שלא מזיקות לתאים. דרך אגב, ספורטאים רבים חרף המראה לא אסתטי, מעדיפים להשאיר את האוזן, כסמל לניסיון, אומץ וקשיחות של האוזן. טוב, ולסיום, האם ביבי יציל את העולם מקורונה? אז זהו, שיש מצב, אבל זה לא בדיוק הביבי שאתם חושבים עליו. חוקרים סינים פיתחו חיסון שהפעיל נוגדנים בצורה מוצלחת והראה סימני הצלחה משמעותיים על קופים. החיסון החדש נקרא BBIBP-CoV-V, או בקיצור, ביבי. והוא הציג מנטרלים ברמה גבוהה שעוצרים את הקורונה מלהדביק תאים נוספים אצל קופים, חולדות, שרקנים וארנבים. עד כדי כך הוא מבטיח שהוא עלה לחמשת המעומדים הסופיים לחיסון שסין בודקת. אז אחלה ביבי, חיסון, כן? טוב, עד כאן המבזק שלנו, נחזור גם בשבוע הבא, ועד אז שיהיו לכם רק חדשות טובות.